הרעם הזה מכריז על הגשם. עיונים מוצאים מחסה לאחר שאפו בחופשיות רבה. עשו סיבובים מסביב למגדל הפעמונים. השמיים נעשים אפורים, ולפתע מהמזרח מופיע ברק. וכבר יודעים שהרעם ירעם בעוצמה. גולשות בין אצבעותיי הטיפות הראשונות, הן נשאות על ידי הרוח בזמן נפילתן. כבר יורד גשם כבד, ועדיף שיכנס פנימה. גשם, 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 אל תבקש שאוהב אותך, כי איני יכול לאהוב אותך. גשם, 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 אם הפעם תורי הגיע, הייתי רוצה לדעת זאת. וכך הוא נמשך הרבה זמן, יורד על עירי. אף אחד לא יכול להחליש אותו, הוא לבד יפסיק. חלק יברכו עליו, לאחרים זה לא ישנה, אך לחלקם יזיק, יגרום נזק רב. והוא נגמר, כך לפתע, ומהאדמה ניתק, הניחוח שלאחר מכן נשאר. הילד מביט אל השמיים, ללא קורת גג, הוא כנראה נשאר. ולא נותרה לו ברירה, הוא כבר, אפשר לומר, רגיל לזה. לקנסיון גשם, שוביה, פוה לנסדה פור פרנקו דה ויטה, נלניו, 1999. השיר גשם, שוביה, הופסה על ידי פרנקו דה ויטה בשנת 1999.